קצר. רגע, לפני הסיפור, תפקידך בכוח. אני מורה למתמטיקה מחנך כיתה ח'. מורה למתמטיקה מחנך כיתה ח'. אתם צריכים לזכור שאנחנו משתמשים בכל מה שאנחנו מקבלים. כמה זמן אתה במערכת? כאן בבית הספר? שנה שישית. שנה שישית. בשביעית חינם. אין פה חינם. כלום פה לא בא בחינם. אז באיזה סיפור אתה נזכרת? מה קרה לך פעם אחת? הזכירו לי, לא נזכרת. הזכירו לך שמה? אתה יודע שלפני כמה שבועות היה צריך להיות שלג. אני אעשה סימולטני. אז תהיו, אבל אתם צריכים להיות בשקט בשביל שאנחנו נוכל שתשמעו אותנו. לפני כמה שבועות היה צריך להיות שלג. כן, השלג הזה הפחיד אותי, כי זה החזיר אותי שנתיים קודם. כי מה היה שנתיים קודם? לפני שנתיים התחיל לרדת שלג. השעה פה הייתה 12 בצהריים. והמורים שלנו והמזכירות שלנו וחברות ההנהלה שלנו מתו ללכת הביתה. באמת, זה מה שהיה, מתו ללכת הביתה, הייתה רק בעיה אחת, הם פחדו להגיד את זה למנהלת שלהם. היא רצתה שנעבוד עד שיהיה שחרור עם סיבה עם שחרור, ככה שיודיעו בראשי הרשויות. זאת אומרת שיהיה מטר בחוץ פחות או יותר. שהשלג יהיה כמו שצריך ואז יחרור הביתה. מה אני הייתי סוג של נציג, אחד שכאילו מדבר, ואז אמרו לי להגיד למנהלת, מי זה אמרו לי, כולם אמרו לי, תגיד לה. כי הוא חדש, מותר לך. חיממו אותי, חיממו אותי, היה קר בחוץ, ואני הייתי חם. ואז אתה נפגש אליה בחדר? ואני לא מזה בחדר, במסדרון. בשיא הביטחון, כן, לא מפוחד או משהו, בשיא הביטחון. יש לך להפסיד. כולם אמרו לי לבקש. אדלה, תשמעי, שלג, בלגן וזה, אני חושב שכדאי שנשתחרר הביתה ב-12. קודם כל הסתכלה עליי. הסתכלה עליי, אני לא שוכח איך שהיא מפחיד כמעט כמוך, ככה היא הסתכלה עליי. אני עד עכשיו כאילו קשה לי עם זה. בוא נאמר שהתגובה שלה הייתה כך שפעם הבאה גם רעידת אדמה למנהלת שלי לא הולך לבקש לך הביתה. מה עבר עליך? באותם רגעים? כן. הייתי מופתע, לא ציפיתי שהיא תגיד. איך היא הגיבה אבל? מאוד קשה, כאילו היא הוציאה עליי את כל מה שהיא עברה באותו, כי גם היא בעצם הייתה בסוג של לחץ, כי היא ידעה שיש לחץ שרוצים ללכת הביתה, והיא לא רצתה לשחרר. ואני הייתי ככה, זה שהעיז, שהעז, אז הוציאה לה את העצבים. איך הסיפור נגמר? איך הסיפור נגמר? כן. ירד שלג. ירד שלג. כולם התקיעו. השתחררנו מאוחר. נתקענו ברחבה, עכשיו אני נזכר, היא בעצמה סיפרה לי, לא, זה הכל אמיתי, זה הכל אמיתי, נכון סילבי? היא נתקעה באותו יום, היא נתקעה, אני לא שמח שקרה לה. מה פתאום? היא נתקעה באותו יום, היה לה קשה, אני לא זוכר מה היה. שבע שעות, משהו כזה, חילצו אותה באותו לילה, היא גם יצאה מכאן מאוחר. עד שהיא שחררה אותנו. כן, היא נתקעה ברכב. שהמופע הזה יעבוד, אנחנו צריכים אתכם. תודה. תראה, חשוב לי להגיד שאני לא כועס, אני הייתה בלחץ, אני לא לוקח חיש. אבל צריך להיזהר מה מנהלת פעם הבאה. ולא להקשיב לכל מה שאומרים לך. תגיד. זה הדבר. זה למדתי לך. אוקיי. אם הייתי צריך לשאול אותך איזה שם או כותרת היית נותן לסיפור הזה. מה הראשון, השם הראשון שלך? השלג שתקע אותי. אל תהיו חכמים שם עכשיו. שאותו מקרה? כן. שאלה לא קשה.
לא, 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 אחרי זה תעזרו לו, לא עכשיו. אבל תודה. אצלנו בצוות תמיד עוזרים, כן. ראינו, עוזרים, עוזרים לחוק אותך למהל. בסדר. כל המחשפות. אבל אני אגיד לך, יניב. שמור אותי מאוהביי. שמור אותי מאוהביי, יניב. כן. אלף, תודה על הסיפור. תודה רבה.